ספר שמספר על סופר שקוראים לו דיוויד בורן. הוא נשוי טרי לבחורה צעירה שקוראים לה קת'רין, ויש להם אוהבות גדולה ורומן סוער בתחילת חיי הנישואים שלהם. הספר הזה רווי בתיאורים אינטימיים של סקס וגם תיאורי אוכל מאוד מאוד יצרי, כל הירח דבש שלהם. ובשלב מסוים קת'רין מחליטה להשתנות, היא קוראת לזה, להשתנות, ומכניסה אלמנטים נגיד זרים לתוך הקשר. איך נגדיר את זה בצורה הכי פשוטה? היא רוצה להיות קצת כמו דיוויד, כמו הבעל שלה, להידמות לו קצת, להפוך קצת, נגיד לחזק את החלקים ואת הצדדים הגבריים שלה. היא גם מסתפרת קצר, והיא מתחילה לשחק איתו, אז יש משחקי תפקידים בתחום של המיניות, של הסקס ביניהם, ובשלב מתקדם יותר היא גם מכניסה דמות שלישית לתוך היחסים שלהם, דמות של אישה שהיא בעצמה מקרבת אותה אליהם, והיא קוראת לה היורשת, בחורה יפה שמתוארת ככהה ומרשימה, צרפתייה, שמה מריטה, וכך נולד לו בעצם משולש, כן, המשולש הרומנטי הידוע בספרות. הוא קיים גם כאן, אבל כאן זה מורכב וזה אפל וזה גם הרסני, ואנחנו ננסה רגע להבין את הדמויות האלה, את הדמות של קת'רין, שהיא בעיניי מורכבת והמעניינת מבין השלוש, למרות שגם דמות הסופרת, שאני מניחה שאיכשהו קרובה להמינגווי עצמו, מעניינת לא פחות. שלוש הדמויות האלה מעניינות. הם נמצאים בהתחלה בפריז, אחר כך נוסעים לנופש בצרפת, נוסעים לספרד, והספר הזה באמת, כמו שאמרתי קודם, רווי גם לא רק בתיאורי מין, גם בתיאורים של אוכל, ושאנחנו קודם שאלנו מה היינו רוצים להזמין מתוך התפריט של הספר, נופים יפהפיים. וזה ספר שאולי זו השאלה הראשונה שלי אליכם. אני הייתי רוצה לשמוע קצת על נסיבות הכתיבה שלו. זה ספר שיצא אחרי מותו של המינגווי, הוא בעצם לא הספיק לראות אותו יוצא לאור. הוא נערך איזושהי עריכה לא מסיבית, והוא נכתב לאורך לא מעט שנים, בין 1946 עד פחות או יותר 61, שנת מותו של המינגווי. איך נולד הספר הזה? אני לא יודע בדיוק איך הוא נולד, אני יכול לספר על איך הוא יצא לאור. אוקיי. בארצות הברית. בארצות הברית, במלאת 25 שנה למותו של המינגווי, בשנת 86. אז הוא יצא לאור לראשונה. אז הוא יצא לאור לראשונה, ואני חושב שכבר אנשים לא ציפו לראות ספרים של המינגווי 25 שנים אחרי מותו. ואני חושב שזה היה במגירות של ההוצאה הרבה מאוד זמן. מי הגישה להם את כתב היד? אשתו האחרונה שגם מופיע, זאת אומרת, אוקיי, צ'ארלס סקריבנר הבן, שהוא המוציא לאור האהוב על המינגווי, הוא היחיד וגם העורך של כתביו בכל זאת, מתאר בהקדמה כיצד הוא ואשתו האחרונה של המינגווי עשו, איך היא באה אליו עם כל הכתבים הנותרים שלו אחרי מותו של המינגווי, ואיך מתוכם יצאו דברים לאור לאחר מותו, איים בזרם וגם הספר הזה, וגם מתאר את מה שהם עשו ומה שהם לא עשו בטקסט הזה. כן. הספר הזה הוא קצת פחות אופייני לספרים של המינגווי שיצאו במהלך חייו? הספר הזה שונה לחלוטין כמעט בחומרים שהוא מתעסק בהם. החומרים שהמינגווי, כשהמינגווי ניגש לכתוב על סקס, ובטח שהסקס מן הסוג שמתואר בספר הזה, הוא העביר את עצמו צנזורה עצמית, מכיוון שצריך לחשוב על זה הוא התחיל לכתוב את הספר הזה בשנת 46. בשנים ההם הצנזורה האמריקאית הייתה, כל הספרות האמריקאית הייתה מאוד פורטנית, בהתאם
לנורמות של החברה. ואם מישהו קרא כאן את למי צלצלו הפעמונים, אז הוא יודע שיש שם כמה דמויות שמקללות כל הזמן, ובכל מקום כזה שיש גסויות, המינגווי כתב 3 כוכבים, וככה אנחנו השארנו את זה גם בתרגום, כדי לשמר בעצם את הנורמות הלשוניות של אותה תקופה. בוודאי שכאן הוא עוסק בחומרים שהם פצצה מבחינת הציבור, אבל זה בטקסטים של המינגווי לא הצד החשוב. מה שחשוב אצל המינגווי זה לא החומרים שעל פני השטח. מה שעל פני השטח זה באמת משולש האהבה, מה שיש כאן, כן? האישה הפתיינית והאישה שמחליפה כמעט את הג'נדר שלה, ומנסה גם לכפות עליו. היא לא רק מנסה להיות גבר, היא מנסה להפוך אותו לאישה. לבחורה שלה. כן, והיא מקנאת לכתיבתו, ורוצה גם היא להיות סופרת, ולכן היא גם שורפת את הסיפור שהוא כתב, ואילו האישה השנייה, הפתיינית יותר, זאת שנכנסה לקשר בהמשך, כן? היא זו שבעצם בסופו של דבר הוא נשאר איתה, והיא זו שמאפשרת לו בסופו של דבר להיכנס לחדר ולכתוב כמו שהוא רצה את הסיפור שהוא רצה לכתוב. כן. ולכן, אם אנחנו מדברים על חומרי העלילה הבסיסיים, אז הם אכן קצת שונים כאן, אבל עדיין יש לנו כאן את הצנזורה הנוקשה של התקופה, שכל הזמן היא מדברת על הדבר, עשיתי לך ככה ועשיתי לך ככה, אבל אנחנו לא יודעים, זה נשאר לדמיון. ועדיין יש, כן, נכון, זה נשאר לדמיון. זה למה שקורה היום. נשאר לדמיון, אבל אני גמרתי לקרוא את הספר לפני שהתחלתי את זה, ואמרתי, המינגווי כותב על ציונים, אוקיי, זה ספר, אוקיי, זה על זה, הספר הזה, ובין השאר כמובן, אני חושב הפתיע אותי גם העניין שעד כדי כך הוא מביא לדרמטיזציה את המשולש הזה ואת היחסים שלו עם נשים. בעיניי חלקן, זאת אומרת, גם בדמות הזאת וגם בדמות הזאת יש מן הפנטזיה לגבי האישה שהוא, נגיד, הוא היה רוצה, זה כמובן... האישה האישה והאישה הגבר, נכון? לא, אני לא חושב, אני מהכיוון של... גם האישה הפתיינית, נגיד מריטה, יש בה צדדים קנויים וכאלה שעושים, היא בעצם עושה הרבה ממה שהוא רוצה, יש בה, ואילו אשתו החוקית, קתרין, לא באיזשהו שלב מפסיקה להתייחס אליו, ואכן גורל הקשר הזה כמובן נידון לכישלון. כן. אז אני רוצה עוד, לפני שנעבור לנמשל, בואו נשאר באמת טיפה עם העלילה. אני רוצה להבין את הדמות הזאת של דיוויד בורן, של הסופר. בעצם להמינגווי יש מין תדמית, וגם להרבה מהדמויות שלו, של מין גבר ומאצ'ו, ופה זה דמות שהיא קצת אחרת, כי היא יחסית יותר סבלנית וסובלנית כלפי דברים שאתה לא היית מצפה מגבר, כן, ממאצ'ו לספוג. הוא סופג לאורך תקופה די ארוכה את משחקי התפקידים שנכפים עליו בעצם. הוא משמש לאשתו שמבקשת, אתה תהיה הבחורה שלי עכשיו, הוא משתף איתה פעולה. אני פה רוצה... הוא די נהנה. או אפילו נהנה. יש איזשהו שלב שהוא אומר לעצמו, אתה בחרת בזה, אל תשכח, אתה לא קורבן. אתה אפילו נהנה מזה. אז אני רוצה להגיד שאני חושב שבאיזשהו שלב המינגווי, לפחות בתפיסה נגיד הכללית, הפופולרית, נהיה קורבן, או לפחות שם גול עצמי לעצמו מבחינת הדמויות הספרותיות.
הן הרבה יותר מרגשות, פועלות על הרגש, לא הגבר המאצ'ו כמו שאמורים לתפוס אותו או את הדמויות שלו, כלומר, הדמויות שלו יותר מורכבות מהתדמית שהמינגווי זכה לה לאורך השנים. כן, תראו, אנחנו לא יודעים את זה עכשיו, אבל בזמנו הוא היה מין רוקסטאר כזה, פופסטאר, שהופיע הרבה מאוד במגזינים, ואנחנו לא יכולים להיות חשופים לזה עכשיו, אבל בשנות ה-50, שנות ה-40, כל מגזין שכיבד את עצמו רצה שהמינגווי יכתוב אצלו, ותמונות שלו הופיעו אין ספור פעמים, ואז נהיה דימוי. והדימוי נשאר הרבה פעמים יותר ממה היה חזק לפעמים יותר מהמורכבות של המאפיל, בדיוק, זה מה שאתה רוצה. קודם כל צריך לזכור שיש את הפרסונה של המינגווי ויש את הדמויות בעלילה שהרבה פעמים הגיבורים בעלילה מזוהים עם המינגווי משום שהוא כתב על חומרים מן הביוגרפיה שלו. הוא כתב על מלחמת האזרחים בספרד, הוא כתב על מלחמת העולם הראשונה, הוא אכן היה שם בתור נהג האמבולנס, אני מדברת על הקץ לנשק. הוא אכן הכניס חומרים מן הביוגרפיה האישית שלו, שלא לדבר על סיפורי ניק אדמס, שזה בעצם האלטר אגו של המינגווי, כי זה באמת חופף את תהליך הילדות וההתבגרות של המינגווי עצמו, עד שהוא הלך לצבא וחזר מהמלחמה וכו' וכו'. לכן קשה להפריד בין דמות הסופר, הדמות הביוגרפית, לדמות שמופיעה בספרים בכל מיני שמות. אבל אם מי שקורא את הספרים עצמם ומנסה רגע להתנתק מהפרסונה הזאת שהוא יצר לעצמו, הוא מיתג את עצמו בעצם, הוא הופיע גם בפרסומות דרך אגב, בפרסומות של בירה למשל. כולם מכירים את הדמות שאומרים לאנשים המינגווי, אז הם חושבים על דמות של איש גברי כזה עם זקן. זה כמעט כמו הדיוקן של היצ'קוק שרואים. אבל הדמויות ברוב הספרים הן דמויות מאוד רגישות, הן עושות מעשים, הרבה פעמים מעשים הירואיים אפילו, אבל הן עדיין דמויות של גבר מאוד מאוד מורכב, הוא לא רק גבר שבגברים, הוא גבר מורכב, רגיש, ולדעתי בהרבה מקרים גם אוהב נשים, לא רק שונא. אז הנה, זה מה שרציתי לשאול אותך, בתור קוראת אישה, אבל גם המולית שלו בארץ, כן, פחות או יותר, מה שמייחסים לו מיזוגניה, כן, וגם יואב אמר שאת הטקסט הזה גם אפשר לקרוא כטקסט מיזוגני, כן, האישה הטרדנית הזאת שרק לסלק, כאילו השקט היחיד שיכול להסתרב בחייו של הגיבור זה רק שהיא בחוץ, כן, לא מפריע לך? דווקא בטקסט הזה האישה ההרסנית היא חצי גברית, תשימי לב, האישה שמביאה לעבודה ולפריון ולהתפתחות היא האישה הנשית ביותר, היא בעצם המוזה, היא דמות המוזה בסיפור הזה שגורמת לו, וזה מוזה ממש כמו במיתולוגיה וכמו בספרות בכלל, האישה שהיא יפה ונשית ורכה ומעודדת אותו לכתוב, ולא האישה שמסרסת ושורפת לו את הסיפורים שלו. אבל זה בדיוק, זה בעצם מוכיח את מה שאני אומרת, את העמדה המעט שוביניסטית שלו, שאת תהיי יפה ותשרתי אותי, כי את תהיי המוזה שלי, אני אריץ אותך בתמורה, אבל את לא כותבת ספרים, את משרתת את הכתיבה שלי. אני חושבת שרוב הסופרים הם עד היום כאלה, אבל בואי נניח לזה כרגע, אני חושבת שבנורמות, שוב, צריך לייחס את זה לנורמות של התקופה. והיום מסתכלים על זה קצת בזלזול, גם לדימוי העצמי הזה שלו, לדימוי שהוא יצר לעצמו למעשה של הסופר מאצ'ו. היום מסתכלים על זה בזלזול, זה מאוד לא פוליטיקלי קורקט להיות כזה, אבל במסגרת של הנורמות של אותה תקופה, שנות ה-40 וגם ה-20 אפילו, כשהוא ישב בפריז, לא התייחסו אל נשים